נפגשנו לשיחה עם המורה המחנך עלא אבו פארס. כמה תוארים אתה מחזיק? עלא אבו פארס מתמחה בספורט כללי, מבחינת הכשרה מקצועית, מורה לחינוך גופני בחטיבת ביניים דאלית אל-כרמל, בעל תואר ראשון בחינוך גופני ב-ED, בוגר קורס מאמנים בכירים לכדורגל, בוגר קורס כושר גופני ספציפי לכדורגל, מדריך חדרי כושר, מפעיל קייטנות קיץ באופן פרטי, בנוסף לכך עובד בשיתוף פעולה עם פרי גרופר או רגרופר במועדון ספורט נווה שאנן, ומפעיל בתי ספר לכדורגל. בתי ספר לכדורגל, לא שקדליה פורי? אם אני אתייחס לאוספיה ספציפית, הקמתי בית ספר באוספיה בשיתוף פעולה עם העמותה לקידום הספורט בכרמל לפני 5 שנים. אז התנהל בית הספר בחסותו של מר נאסר כיוף. הקמנו בית ספר לתפארת שהתחיל עם 50 ילדים והגיע ל-100-120 ילדים. הייתה הצלחה אדירה בבית הספר, עצם העובדה ש... מספר המשתתפים והחניכים עלו משנה לשנה. עובדים עם גילאים מ-5 עד 12 בית הספר, ואחרי זה יש את המחלקות, תרום א', תרום ב' והמשך הלאה. אני איש שטח, אני איש מקצוע, אני לא אוהב את כל ההד התקשורתי, אני אוהב לעבוד מקצועית, זה מה שאני עושה בדרך כלל. מה התוכניות של עלא אבו פארס? התוכניות של עלא להקים מסגרת פרטית. בכדורגל בפרט, כי אני מאמין במסגרת פרטית, כי שם אתה מנהל את זה באופן פרטי. אתה מגבש את האני מאמין שלך, שלא עושים את זה באף עמותה. אני ביקרתי בהרבה עמותות אצלנו במגזר, לצערי הרב, אין להם דרך, אין להם אני מאמין, אין להם תוכנית עבודה לא חודשית ולא שנתית. אני רוצה ליישם את כל הדברים האלה בשיטה, בדרך, על מנת לייצר ספורטאים מצערים. אוסיף לכך שאני מוכשר גם בטיפוח ספורטאים צעירים, אז יש לי את הידע הרלוונטי לעשות את זה. לגבי מה שאמר השואל חבר הברוקן, אני אתייחס לכמה נקודות. הוא צדק בחלק מהנקודות ששחקנים, שחקני כדורגל שמשחקים בבוגרים, הם מאמנים קבוצות בתי ספר, וזאת לפי דעתי טעות אחת גדולה. כי מי שצריך לאמן בבית ספר לכדורגל זה איש מקצוע. עכשיו צריך להגדיר מה זה איש מקצוע. איש מקצוע צריך להיות קודם כל דמות חינוכית, אחד, ושתיים, צריך להיות בן אדם מקצועי שיש לו הסמכה אקדמית. לא קורס מדריכים ולא קורס מאמנים. צריך להיות בעל תואר ראשון בחינוך גופני ובספורט, כי הוא צריך להיות מזין במקצוע. עכשיו לגבי קורס המדריכים וקורס מאמנים, זה קורס חד שבועי למשך שבועות, כמה שבועות, ואתה יוצא מדריך. מדריך יכול ללמד יסודות, אבל בבית הספר אתה צריך ללמד יסודות רב גוניות. כלומר, אתה צריך ללמד מיומנויות קורדינטיביות, מיומנויות לתנועה, בכל מיני תחומים בספורט. לאו דווקא בכדורגל בלבד. עכשיו מה עושים פה? מלמדים את הילדים יסודות בכדורגל, ומפספסים נקודות אחרות חשובות. עכשיו הילד מתפתח ומפספס שלבים מאוד מאוד חשובים, כמו שלבי קורדינציה ושלבי התפתחות לפי גיל. לכן לפי דעתי צריך להשקיע באנשי מקצוע שהם מוסמכים אקדמית לנהל את כל מה שקשור לבתי ספר לכדורגל, גם מבחינת ניהול וגם מבחינת אימון. כי מה שיש ידע למדריך הוא ידע מוגבל, שיכול להתאים לנערים, נוער, אבל לא לבתי ספר, כי שם זה הבסיס. והבסיס צריך להיות רחב מבחינת מיומנויות ספורט. צריך להיות ממש בסיס רחב וארגוני בכל מיני תחומים. צריך ללמד אותו גם כדורסל, גם כדורגל, גם שחייה, גם מסביב. עכשיו, מה שעושים פה עמותות לצערי הרב, נותנים לשחקני כדורגל לאמן שם, כי הם רוצים לחסוך כסף. במקום לשלם לשחקן חודשית 2,000 שקל, אומרים לו, תבוא, תאמן קבוצה. עכשיו הוא מאמן קבוצה על סמך תעודת מדריך, ועל סמך הניסיון האישי שלו. וזה לא מספיק, ממש זה לא מספיק, ולא מספק את הדרישות של הילדים בגילים הצעירים האלה. ואנחנו מגיעים לשלב שאין לנו מוכשרים, כי מאבדים את שלבי ההתפתחות שהסברתי עליהם קודם.
אף בחורה לא משחקת בקבוצה של גברים, אני חושב שמבחינה פיזיולוגית זה לא מתאים בחורה לשחק עם גבר, ולכן אנחנו בחטיבות הביניים עושים הפרדה בין גברים לנשים, כי יש את הדרישות הפיזיולוגיות השונות בין גבר לאישה. גבר יותר אגרסיבי, יותר חזק, יותר אלים, אז אי אפשר לחבר בין שני המינים האלה. הכדורגל בכרמל הצמיח הרבה שחקנים מוכשרים כמו מרן ללה ואחרים, מה דעתך? אני רואה הצלחה בכדורגל של שחקנים שמשחקים בליגת העל ובליגה לאומית. פחות מזה כל אחד יכול לשחק בכדורגל הישראלי, כי אני רואה בכדורגל הישראלי כדורגל חובבני, לא כדורגל מקצועי. מרן ללה לא גדל באוספיה, גדל בכל מיני קבוצות אחרות השתפשף. נוסיף לפן המקצועי יש גם את הגנטי, אז גם מבחינה גנטית לא כל אחד יכול להתפתח, כל שחקן והגנטית שלו. כל בן אדם בנוי אחרת מבחינה גנטית. יש את האנשים שמתאימים לספורט ויש את האנשים שמתאימים פחות. לכל בן אדם מורכב מסיבים, יש סיבים לבנים וסיבים אדומים. עכשיו מי שיש לו יותר סיבים כאלה אז הוא יכול להצליח בענף מסוים, מי שיש לו פחות סיבים כאלה מצליח בענף אחר. אז יש הבדלים מבחינה פיזיולוגית ולא כל אחד יכול להגיע רחוק. אבל בהזדמנות זו אני גם מאחל למרן להצלחה בהפועל תל אביב, כי זה ממש הישג אדיר וגאווה גם לעדה שלנו לראות שחקן משחק בשורות הפועל תל אביב. החלום שלי לעתיד בכדורגל בפרט זה להקים מסגרת כדורגל פרטית, מחלקת נוער, כמו בנס טוברוק נתניה, שלא שייכת לבוגרים, כי רוב הכסף שמושקע בבתי הספר לכדורגל עוברים לבוגרים, ולצערי הרב שלנו, הבוגרים שלנו בליגה חובבנית. אז אלה השאיפות שלי, שתצמיח כמה שיותר ספורטאים לעתיד, וכמה שיותר לראות שחקנים, לאו דווקא בכדורגל, בכל מיני ענפים אחרים, בריצות שדה, בכדורסל, בכל מיני מסגרות אחרות. החלום שלי להרחיב את המסגרות האלה, גם על ידי העירייה, על ידי המועצה, על ידי אנשים שאכפת להם מהחברה שלנו, כי החברה שלנו הולכת ומתדרדרת, וכל חברה שהיא לא מתוקנת, יש לה לקות בספורט, ואנחנו הולכים לכיוון השלילי. באופן כללי, בעיה ארצית, לאו דווקא באוסיה ודליה, בכל המגזרים. הורי משלם עבור ילד שלו 1,200 או 1,500 שקל לבית ספר לכדורגל. מה הוא מקבל במקביל? מה שמקבל ערכה, ערכת אימון, תלבושת, שמקבלים אותה עמותה בתרומה. עכשיו, חלק קטן הולך למאמן, מאמן מקבל בסביבות 2,000 שקל, והחלק הגדול, נניח שיש לנו 120 ילדים, מתוך ה-120 אלף שקל, 80 אלף שקל, 40 הולכים למאמנים ו-80 נשארים, תומכים בבוגרים. ואת הכסף הזה שנתמך בבוגרים, אם נשאר בתוך בית הספר, אפשר להקים פעילויות חברתיות, בנוסף להביא אנשי מקצוע מתמחים בקורדינציה ובתחומים רבים, שיספקו ידע רחב לילד, וכך אנחנו יכולים להצמיח יותר ספורטאים ולא לעצור בנקודה מסוימת. היום אני ממש עמותה די חזקה, אני ממש מחבר את כולם, עושים עבודה נהדרת למען קידום הקהילה מצד אחד. מצד שני, יש את הקטע של הגזענות בעמותת יהומוני, כי היא עמותה לא לכלל התושבים בעיר הכרמל, כי הם מזניחים את הנוצרים ואת המוסלמים. אז אם אפשר לחבר ביניהם, אפשר לעשות חיבור תקין בין כל העדות האלה, וככה אפשר להצליח יותר. כל גוף שיצטרך עזרה ממש, אני פושיט לו יד. אבא שלי איש חינוך, הוא סגן מנהל בית ספר, גם קרובי המשפחה שלי אנשי חינוך. גדלתי בבית חינוך שאוהב לעזור לחברה, לתת ולתרום לקהילה.